חמשת המשקאות האלכוהוליים הכי פחות משמינים. והראשון שלנו זה וויסקי, נקי, בסביבות ה-200 קלוריות לכוס אחת, שזה 60 מיל או מנה. הרביעי שלנו ברשימה, יין אדום יבש, בסביבות ה-130 קלוריות לכוס אחת של 150-160 מיל, ומעבר לזה, היין מכיל נוגדי חמצון. השלישי שלנו ברשימה, שמפניה, שזה גם בדומה ליין. מי שלא יודע, שמפניה למעשה זה יין מבעבע, בסביבות ה-100 קלוריות לכוס אחת. אני באופן אישי לא כזה חובב שמפניות, משהו באחיזה הפוצי כזה, נכון? היי, הגעתי לגלה. והרביעי שלנו, וודקה. עכשיו, וודקה זה טעם ניטרלי, אז אם כבר תוספת סודה, אם כבר תוספת של סודה, אז חד משמעי טובי סודה, זה המשקה שלי אגב, תסתכלו אותי. לא רק שזה ימלא אתכם במלא אנרגיה, ותהיו סופר פעילים, אתם תשרפו את כל מה שצרכתם במהלך היום. והראשון שלנו ברשימה שהכי פחות משמין הוא, או היא, טקילה. אמיתי לגמרי. אני באופן אישי מאוד חובב טקילות, תיפרדו בסביבות ה-80 קלוריות לכוס אחת. אם אתם רוצים לדעת עוד דברים שזה מהחקר והניסיון הרב שלי על משקאות אלכוהוליים, תרשמו לי פה למטה בתגובות.